שלום, אנחנו בדף ט עמוד א' ממסכת ברכות. מאחר שהגמרא שלנו דיברה לקראת סוף דף ט עמוד א' בנושא יציאת מצרים, הוסיפה היא לנו מדרש אגדה בעניין. אנחנו שלוש שורות, סוף דף ט עמוד א', לקראת אמצע דף ט עמוד ב', כולל המשנה. אנחנו יודעים שדרכו... של אדם שנמצא במצוקה, שהדבר הראשון, לצאת מהמצוקה. כאשר אדם נמצא בצרה מסוימת, לא עליכם, אז הוא מבקש ומתחנן מהקדוש ברוך הוא שיוציא אותו ממנה. הוא לא מבקש בקשות מיוחדות אחרות שאינן קשורות לצרה. גם פה אומרת לנו הגמרא, שהתורה אומרת, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלכסף וכלי זהב. ערש היציאה ממצרים מבקש הקדוש ברוך הוא ממשה בלשון של התרפסות, דבר נא באוזני העם. אמרי דבר רבי ינאי, תלמידי רבי ינאי אומרים שנא איננה אלא לשון בקשה. הייתה כאן בקשה. אמר לה הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה ממך. זאת בקשה ממשה, שיבקש מישראל. לך אמור להם, לישראל, בבקשה מכם. שעלו ממצרים כלי כסף וכלה זהב, שלא יאמר אותו צדיק ועבדום ועינו אותם. קיים בהם, ואחריכן יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. שלא יגידו עם ישראל. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו ממצרים. והקדוש ברוך הוא עכשיו מוציא אותנו ממצרים. ואיכן זה כתוב, אותה הבטחה לרדת ולצאת, באותה הבטחה שהבטיח בברית בין הבתרים לאברהם אבינו. ועבדו ועינו אותם ארבע מאות שנה, כן יצאו ברכוש גדול. אז את הבקשה הראשונה כן ביקשו, אבל... אמרו לו, ולוואי שנצא בעצמנו. כאשר משה רבנו פונה לעם ישראל ואומר להם, תעשו לי טובה, יש לי בקשה רגע לפני שאתם יוצאים מעבדות פרך, שבה, שבה חייכם אינם שווים כמעט כלום, יש לי בקשה, תפנו למעבידים ותבקשו מהם שייתנו לכם קצת מתנות. אמרו לו, ולוואי שנצא בעצמנו. משל לאדם שהיה חבוש בבית האסורים והיו אומרים לו בני אדם, מוציאים אותך למחר מבית האסורים ונותנים לך ממון הרבה. ודאי הוא יאמר להם, בבקשה מכם, הוציאוני היום ואיני מבקש כלום. הפסוק אמר וישאלום. הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא לא רק ביקש מעם ישראל, גם הוא עשה את שלו. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאלום וינצלו את מצרים. היכה דאמרי, בעל כורחם דמצרים. יש אומרים שהשאילו אותם בעל כוחם של מי? שהמצריים לא רצו לתת. יש אומרים, בעל כוחם די ישראל, שישראל לא רצו לקחת. מה הראייה לכל אחד מהצדדים? מאן דאמר בעל כוחם די מצרים, נכתיב ונבט בית תחלק שלל, נאמר על עם ישראל בתהילים. מאן דאמר בעל כוחם די ישראל, משום מסוי. לא רצו, הם רצו רק לצאת, ולא רצו להעמיס על עצמם עוד מסוי נוסף. וינצלו את מצרים, אמר רבי ימי מלמד שעשאוה כמצולה שאין בה דגן. וינצלו את מצרים, וינצלו לשון צלילה, לשון מצולות ים. ויש לקיש אמר, עשאוה כמצולה שאין בה דגים. כביכול רוקנו אותה מכל מה שהיה בה. אהיה אשר יהיה. כאשר משה רבנו בסנה אומר לקדוש ברוך הוא, ויאמרו לי מה שמו מה אומר עליהם, הרי הם לא יאמינו לי בתוך העבדות הקשה. איך יאמינו שאכן דיברת איתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לאחר אמור להם לישראל, אני הייתי עמכם בשעבוד זה, ואני אהיה עמכם בשעבוד מלכויות. ודומה למה שאמרנו קודם, אומרת הגמרא, שלכאורה פה התשובה לעם ישראל היא תשובה שלא מתאימה למקום שבה הם נמצאים. הם נמצאים בצרה. הם לא מבקשים לדעת שעכשיו הם יצאו, אבל אל תדאגו, יהיה גם צרה נוספת. אמרו לו, לא אמרו לפניו, ריבונו של העולם, די על הצרה בשעתה. אמר משה לקדוש ברוך הוא, מה אני אספר להם? שעכשיו יש צרה, כמו שהוא יוציא אתכם, גם בעתיד תהיה צרה. הם נמצאים עכשיו בצרה, עוד לא יצאו מהראשונה, אתה רוצה לספר להם על השנייה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, לך אמור להם, אל תגיד להם אהיה אשר אהיה, תאמר להם רק אהיה אחד. אהיה שלחני עליכם, אהיה שמו של הקדוש ברוך הוא. ומכאן לסיפור נוסף, מאחר שאמרנו כפילות, אהיה אשר יהיה, ענני השם ענני. כאשר אליהו אומר לאחאב, כאשר אחאב אומר לאליהו, האתה זה עוכר ישראל, עונה לו אליהו, לא אני אחרתי, אלא אתה או אביך. הצרה שאנחנו נמצאים בה כיום, הבצורת, היא נובעת מהמעשים הרעים שלכם. ולכן אם אתה רוצה לו שאני אוכיח את זה, תביא לי בבקשה קבוץ את כל נביאי הבעל והשירה, 450. ושם בהר אומר אליהו ענני שתי פעמים. אחרי שנביאי הבעל צועקים לאלוהים וכמובן לא נענים, אז אומר על אליהו ענני פעמיים. מדוע? מלמד שאמר אליהו לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, ענני שתרד אש מן השמיים, זה ענני הראשונה, ותאכל כל אשר על המזבח כדי שיראו שאכילנין צודק, אבל זה לא מספיק. כי איך זה יתפרש? ענני גם שתסיח דעתם שלא יאמרו מעשה כשפים שנאמר ועתה סיבות את ליבם אחורנית. כך אמר אליהו אחר כך. משנה, המשנה אומרת ממתי קוראים את שמה בשחרית? אחרי שפתחה הגמרא ממתי קוראים את שמה בערבית והיא הסבירה, מסבירה מתי הוא הזמן של קריאת שמה של שחרית ועונה מי שיכיר בין תכלת ללבן. פרשת ציצית שנאמרת ב... בכל בוקר, שם נכתב וראיתם אותו וזכרתם, ושם גם כתוב פתיל תכלת, צריך להבחין בין התכלת ללבן. בן עזר אומר צריך שזה יהיה זמן יותר ברור, בין תכלת לקרטי, תכלת לירוק, שהאור שה שנמצא יותר, יותר, יותר חזק, ואז ניתן להבחין גם בין צבעים דומים, וגומרה עד נצא צחמה זאת אומרת הזמן. הראוי היא לסיים אותה עם הנצח המה, כלומר כמה דקות לפני כדי לומר את קריאת שמע ואת הברכה שלאחריה. רבי יהושע אומר, זה לא רק הדין הנצח אפשר אפילו עד שלוש שעות, שכן דרך מלכים לעמוד בשלוש שעות. הקורא מכאן ואילך לא הפסיד כאדם הקורא בתורה. אדם שפספס לא הפסיד נחשב לו כקריאה בתורה. בכיתוב המצורף אנחנו נאמר את ההלכה בעניין הזה, סימן נ"ח באורח חיים, ראשי תיבות נץ חמה. עד כאן.